קוס, קוס. הנה, קוס, קוס. כן, תביא את ההקה של המים. תרים, תרים את זה. נעמה משתראית שתקראת בקוסקוס. רואה איזה ירדו שבת קודש. בתור ילדה אני זוכרת שאנחנו באים לארוחות שבת ומחכים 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 וסבתא לא חוזרת. אף פעם לא הבנתי בתור ילדה איפה היא נמצאת בערב שבת. הבנתי מקווה, מקווה, אבל מה קורה? עכשיו היא תספר את הסודות שמאחורי זה, למה לקחת כל כך הרבה זמן? כן, כשבא עם אנשים מאוחר, לפעמים אישה אני מאוחר, בגלל הבת, אמרתי, מה, לא הלכת למקווה? אני אמרתי, איפה בת? אני מחכה לחכה, לא ניכנס לבית. שיפתת המדרכה, נוח, לחזור בחזרה. הולכים החוזרים בחזרה, כמה ישבתי, כמה אלה הרבה נשים. לא מגלם שחזרתי, חגי צעקו עליי. הילדים קטנים, לא הגדולים. בעלים מבין, זכור ברכה. אבל הקטנים, מה, אנחנו מחכים לו, אתה חוזר? אלה הרבה נשים. חיכיתי להם מה לעשות, אין דבר. יש לכם זכות, אז יש לכם זכות. הוא קדשים, ברוך השם. רק בלילה בהם תקדיקים. בבוקר אז קמלה, רגע, רגע, עוד אני אצאת, רגע, אני אצאת. אני יוצאת, רגע. כן, אז אני אבא אותה, אני פה. הוא חוזרתי איתה, מה מוזי זכות, מה לעשות, אין דבר. ובעלי יודע שאני חזרתי לילדים. מה, כמה זמן עכשיו? אין לי עוד מה, אני בא, מה היו לרבה נשים, מה לעשות? אנחנו שוב נפגשים במיזם בכל מאודך, שימור, תיעוד של סיפורי טהורה מיוחדים, מסירות נפש, השתדלות למצוות הטהורה. את זוכרת ששאלתי אותך על העדים, עדי בדיקה? עדי בדיקה. אמא שלי הייתה בחוטה, מתקן בגדים. הצעינים רק לבנים פעם, לא היה מורחים, רק לבנים. קורעת הצעדים מפה, וזהו. את כל קצת בלו כזה, עושה אותו ריבועים, ריבועים, ריבועים. אתם יודעים לגיס אתם אותם, צלחי אותם. ואני, מי ישאל? לא שואלים בנות, למה זה? אף פעם לא שואל, אסור לסור. ואת שואלת, זה עניין של אחת שאלים. ואני מסתכל, מה היא עושה בה עם הצמרות אותי המהל שאמא שלי נותנת לך? כשהתחתנתי, נתנה לי, אמא שלי, איך אתה נתנה לה בשביל זה? כי היא נתנה לי את הבדים ואמרה לי זה, את הבדים בדיקות, אז ידעתי. ועכשיו אנחנו מוכרים את זה בדיקות, מסודרים, הכל מוכן, פעם לא היה כזה. במיט פעם ישנתי. פעם לא באו בנשים, נרדמתי במיטה, היה מיטה. והיה לי אח שלי זכורך, בחיים לא הושיב בכיסא, עד שיקדיש. ואני ישנתי, מה זה, קמתי, הכל חוש. יא רב, באתי, אמרתי לו סליחה. אני אגיד לכם את האמת, לא רציתי, אני נרדמתי. ביקשתי מאח שלי סליחה. ושלא יושיב בכיסא, עד שיקדיש. עכשיו יצדיק, תדיק. לא יושיב, כתוב סליחה, חק את הקדיש. היינו משפחה דעת את מי ילדות אנחנו, לא רק זה. אז ברוך השם, עבדנו מה שיכולנו. חזרנו על כל אנשים שבאו מוחר, לא צעקתי עליהם, דווקא אמרתי בסדר, לא אמרו לו, הכל בסדר, בואו נעשה. יש כאלה שצועקים עליהם, אז הוא באים בעם אחרת. כשאת מקבלת הם טוב, ואת לא צועקתי, באים בעם אחרת. נכון, אמרת לי פעם שבאמצע הלילה מישהי בא מוחר? כן, באתי, אמרתי, חכי מחוץ, אני אצא, אל תתפתיקי. כשהילדים שיגדו, מה עוד פעם, אמרת לו, את הולכת? חכי עוד מעט, אני אמרת לבעלי, אני הולכת מהר. שהילדים לא יצעקו, הילדים קטנים, צועקים, מה? כמה זמן הליכה מפה למקווה? ברגע 20 דקות רבע שעה, לא יותר. הולכים מהר רבע שעה. הולכים. את הלכת למקווה, בזמן של המקווה. התבלת אנשים, חזרת הביתה, הבאת, אכלת עם הילדים, ארוחת שבת, ערב. כולם ישנו, פתאום מישהי דופקת בדלת? אני בא, בטח. אף אחד לא חזרתי ברוך השם. מה החיים שלי? לא חזרתי אף אחד. החיים שלי. זה אני אמרתי בעולם, אני יודעת איזה זכות. אף פעם לא צעקת, אני לא פחדתי. אז רבנים אותי חכו, אל תקתקו עוד, שחכו שבני בא, עוד מעט. זה קרה הרבה פעמים שבאו באמצע הלילה? בשבת, כן, בשבת, ערו בשבת. איך היה בג'רבה, איך זה היה המקווה? נכון היה מקווה שבנו אותו פעם, סיפרת לי? כן, במקווה, גדול כזה, גודל ככה גדול. יש לו חומה מסביב, בגודל ככה. אני הייתי הולכת בחומה ככה, בסובת, קטנה הייתי ידע. זה בתעייה סלחה, אז תראה לו דעת.
הייתי, ופעם נפלתי בתוך הבור הזה, אבל לא היה מים. ממלא רק מהגשם שם, לא בדליים. עד שמתמלא סחור כזה, מתמלא עד לחור הזה בגשם, אפשר למלא עוד פעם בדליים. אז לא היה מלא קצת, אבל זה היה שכנים שלנו. בעלה היה לו עניין עבר, ואנשים חכים פה מקווי, הוא צריך להיכנס. שישים את זה, אז עושה... וגם שהיה רבה, כמו הרבה אורגני, הוא הרב הזה. אנשים עושים את הצלף, ותחילים את הדלת, נכנס לבית שלו וסוגרים. ואני הייתי עושה להם כל הרבה צמות. בחוזה הזה כולם הצמות, היו צמות. למה ביקשו ממך לקלוע את הצמות? ושעשו להם לעשות צמות בשבת. ובת כמה את היית? בת 9-8, קטנה. מלית לארץ? כן. הייתי קטנה, הייתי, עלינו באונייה. עלינו באונייה. באנו למושב גילת. מושב גילת לא דתי. אבא שלי אמר לו, אני לא קל במושב גילת לא דתי. אני רוצה מושב דתי. היה לו חבר קוראים לו חלפה, תבוא לזה. אמר לו, בוא, יש לנו פה מושב, יש לנו דירה. עבור למושב בית הגדי. הלכו אותו לעבוד במשקים, בקיבוץ שעד, בתקומה. אישה אחת עבלה, שמה סשרת על החומה של המקפי. איזה שרשרת? מלאה, מלאה ילומים. כולה טק טק טק, כולה, כולה, כולה מלאה. כולה רק מילומים. אישה אותה, אמרתי, תמיד דווקא רבותנת, אמרתי, אל תחו כלום. מה שישיר שם, אמרתי, אני לקוחת אותה. כאב לי, נשאיר אותה שם, יבוא מישהי, יתבוא בבוקר. לקחתי את הסרשרת הביתה. אחרי כמה זמן, חצי שעה, שעה, מישהו מתקתק, פה פרס קרמלה, כתוב, עבדת בשביל שרשרת. כבר בבית, איך יודע איפה את גרה? הוא שאל, איפה פרס קרמלה, בעיה. אמרו לו בעמידה, הוא לא שאל, כולם מכירים אותי. כתוב, עבדת בשביל שרשרת, חלי שיבו, חתלת וכיני. הנה שרשרת, קח אותה, תהיה בריא. מסכנה, מלאה מהלאומים.